כתוב שלפני שנברא העולם הזה, הקדוש ברוך הוא ברא עולמות והחריבם. ברא עולמות והחריבם זה נשמע לא טוב. כאילו, לא, לא, זה לא זה. אדם עומד בדיוטי פרי, הדיילת נותנת לו בושם, הוא מריח, אומר לה, לא, לא אהבתי. יש משהו אחר? בורא עולמות ומחריבם, באמת? אז למדנו יותר מפעם אחת, שמדרשים לא לומדים כפשוטם. לפחות לפי שיטתו של מהר"ל מפראג. מה הכוונה בורא עולמות ומחריבם? אומר מהר"ל מפראג, כתוב בגמרא, למה נקרא שמו סיני? שמשם ירדה שנאה של אומות העולם לישראל. ולמה נקרא שמו חורב? כי משם ירד חורבן של אומות העולם לישראל. מסביר מהר"ל. במשך 26 דורות, מבריאת העולם ועד מתן תורה, אם היה מגיע פילוסוף ומתבונן על הבריאה, מי לדעתו היו נזר הבריאה באותם ימים? בני האדם. בני האדם המדברים הם מעל הדומה, מעל הצומח ומעל החי. כלומר, האומות כולם, בשבילם נברא העולם. מה קרה במעמד הר סיני? מה קרה כשהאלוה אמר למשה ללכת לומר לישראל, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש? באותו רגע, שבחר הקדוש ברוך הוא בעם ישראל ליתן לו תורה, באותו רגע התברר שבשביל מי נברא העולם? בשביל עם ישראל. כלומר, באותו רגע שנבחר עם ישראל להוביל את האנושות, ירדו אומות העולם ממדרגתם. הם כבר לא תכלית הבריאה. הם נלווים אל העם שבשבילו נברא העולם. זה לא שאין להם תפקיד, זה לא שהם לא חשובים, ודאי. אבל באותו רגע שבוחרים מישהו מכל הכיתה, מבינים שכל השאר הם לא. והוא כן. כשאדם יורד ממדרגתו, זה נקרא חורבן. הנהר, כשאין בו מים, הוא חרב, נכון? למה הוא חרב? כי תכליתו של נהר זה להוביל מים. כשהוא לא מוביל מים, הוא יורד ממדרגתו החשובה, הוא כבר לא חשוב, אז הוא חרב. עכשיו נחזור לבראשית. ויהי ערב ויהי בוקר, יום אחד. מה קרה באותו יום? אם אדם היה מתבונן על היום האחד שאלוהים ברא בו את האור ואת החושך, הוא היה עומד נפעם ואומר, וואו, איזו בריאה נפלאה. ויהי ערב ויהי בוקר, יום שני. מה קרה למעלתו של יום ראשון ביום השני? ירד ממדרגתו. פתאום מתברר שכל החשיבות של יום ראשון זה שהוא מביא ליום שני. הוא לא העיקר. יש המשך בריאה אחריו. ויהי ערב ויהי בוקר, יום שלישי. ועוד יום נחרב. ויהי ערב ויהי בוקר, יום השישי. ואז כל השבוע ירד ממדרגתו. כי יום ראשון מוביל לשני, ושני לשלישי, ושלישי לרביעי, ורביעי לחמישי, חמישי לשישי, ושישי לשבת. ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. אז בשביל איזה יום נברא העולם? שבת. מזמור שיר ליום השבת, מזמור שיר לעתיד לבוא, ליום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים. אם אחרי העולם הזה
יש עולם הבא. ברגע שבא העולם הבא, נחרב העולם הזה. שיט אלפי שנין אבי אלמה, וחד חרוב. אז כולם מפחדים מכל נבואות האפוקליפסה, אחרית הימים, יש ב-2018, יש ב-2019, והאסטרואיד מגיע והכל. מה יהיה? אם העולם יחרב ואין אחריו כלום, אז הוא העיקר. אבל אם יש עולם הבא, ברגע שנזכה לראות את העולם הבא, יחרב העולם הזה. שיר המעלות, בשוב השם את שיבת ציון, היינו כחולמים. מדוע? אז ימלא שחוק פינו. ביום שיתברר שיש מציאות ארוכה יותר מהמציאות האהובה היום, המציאות של היום תרד ממדרגתה ותהפוך לחלום. בדיוק כמו שכשאדם מתעורר מחלום אל המציאות, הוא מבין שהדמיון המופלא שהוא ראה בחלום אינו אמת. כך יקרה כאשר האדם יגלה שיש מציאות שנמשכת אחר מציאות העולם הזה. שיט אלפי שנין הווי אלמה וחד חרוב. הקדוש ברוך הוא ברא עולמות והחריבם. הקדוש ברוך הוא הוציא מן העין את יום ראשון, ואת שני, ואת שלישי, ואת רביעי, וכל יום נחרב עד שמגיע אותו עולם שאין אחריו כלום, והוא תכלית הבריאה.